אנחנו רוצים לעבור עכשיו לחיכר הבימה, שם ממתין לנו שמעון ריקלין. ערב טוב, שמעון. ערב טוב, אם אתם רוצים לעבור, אתם תעברו. פתיח, ואנחנו מתחילים. שבוע טוב, ברוכים הבאים לתוכנית ריקלין ושוט, כאן מכיכר הבימה. ערב טוב ליורם שפטל. ערב מצוין. ערב טוב לגילה צביק, כמובן עורך דין יורם שפטל, גילה צביק, ישראל היום. קוראים פה הרבה התפתחויות, גילה צביק היום פרסם ראשון נדמה לי, שראש הממשלה מבקש לבטל את המשפט שלו, נכון? אנחנו תכף ניגע בזה, אבל אנחנו הבטחנו לפני זה לצופים, לעשות בדיקה, לרפרף קצת, את התוכנית של אילנה דיין, שאני חייב להגיד לכם, אני ראיתי את ערוץ 20, באותו רגע היה סרט עלינו בדובאי, אנשים אמרו לי, אתה חייב לראות מה שקורה שם, אני חייב להגיד לכם שאני התפוצצתי, ו... אגב, אני ראיתי את הסרט שלכם, פשוט יוצא מהכלל. תודה רבה. ראיתי אותו, פשוט יוצא מהכלל. תודה רבה, זו ביקורות תקשורת אמיתית. עשו לו בדיקת עובדות לסרט שלכם? זה עוד יעשו, עוד יעשו. תראו, התוכנית של אילנה דיין בעצם התחלקה לשניים. חלק אחד שאני רוצה לדבר איתך עליו, ואולי החלק השני איתך. החלק הראשון הוא, בעצם אנחנו רואים סוג של אשת עסקים, מישהי שרות שיצא לפוליטיקאי, יוזמת פגישה עם עורך דין אריאל רוט, ואנחנו שומעים הרבה דרמות והרבה מוזיקה והרבה סיפורים, ולא ברור מה קורה שם, ובעצם הטענה של אילנה דיין, מעבר לבלי לפרסומות שהיא עושה, שהוא רצה בעצם לפגוע בשופטי נתניהו, ואני שואל אותך, אדון שפטל, מה קורה פה? תראה, קורה פה שיש לנו עוד אחד מאין ספור התוצרים של ילקוט הכזבים הבלתי נגמר של הגברת אילנה דיין. הרי לכל מי שטיפה עיניו בראשו רואה שבכלל רוט הוא לא היוזם של שום דבר. כלומר, ממש מנסים לחלוב אותו ולהוביל אותו כדי לאפשר לאילנה דיין לפלוט את צרור השקרים הפשוט המביש. אתה לא פרוט שהיא טיפה אותך? אתה אומר שקרים? חוב נשקיין מוירה. הצגת העניין. סגוסי דוס? אני לא פוחד. אוקיי. פיל קיינם, מאף אחד. אוקיי, זה טוב. אפילו לא מאילנה דיין. אפילו לא מאילנה דיין. בית המשפט הולך איתה, הוא אפילו יקם את המציאות לאמת לשעתה. אבל תראה, זה ממש אופייני לדרך הפרשנות במרכאות של הגברת אילנה דיין. כאשר המשטרה המושחתת שלנו פרסמה את ההמלצה להעמיד את נתניהו לדין בשלושה אישומי שוחד, תוך חצי שעה, אני שומע אותה במקרה הייתי ברכב, נתניהו עכשיו עבר לצד הלא נכון של ההיסטוריה. הוא גמור, סוף עידן נתניהו, הכל נגמר, שום דבר לא נשאר. זה היה בשנת תשע"ח, היום אנחנו בתשפ"א, ונתניהו עדיין ראש ממשלה. ורלוונטי מתמיד. בחצי שנה האחרונה, ארבעה הסכמים. רגע, אבל בואו נעבור הלאה. רגע, אני רוצה לעבור הלאה. אני בכלל מבין, אם אני מבין נכון, שבכלל הפגישה הייתה פגישה עסקית, יזמית, שאותה אישה הציעה לעשות. אותו עורך דין אריאל רוט, יש לו עוד עסקים, חוקים, הכל לגיטימי. היא פנתה אליו לדבר איתו בכלל על העסקים. איך הוא יוזם לעשות את מה שאילנה דיין מעלילה עליו, אם הוא בכלל לא יזם את הפגישה? הרי אם היא לא הייתה יוזמת את הפגישה, שום דבר לא היה. והוא הרי רוצה לברר דברים על השופטים של נתניהו. איך הוא היה מברר? חוכבית לולה. עכשיו אני רוצה לעבור לחלק השני של התוכנית שלה. חלק השני, צופים יקרים, מפני צנעת הפרט, אנחנו לא נוכל פה לפתוח לפרט את... יותר מדי. לפרט יותר מדי, כי זה באמת, זה די מדהים ש... אוקיי, ש... שהתקשורת, שכל הזמן מדברת על החופש לדעת והעיתונות, כל עוד שבני גנץ היה המשיח שלהם, הם לא סיפרו לכם את הסיפור. אבל מה שבעלת גלעד צביק, אתה רוצה תתייחס, אתה רוצה אל תתייחס. כשאנחנו רואים את ישראל בחר ניגש לרב חוברה, אנחנו בעצם לא יודעים למה הוא הולך לרב הזה. אנחנו גם לא יודעים למה בני גנץ כועס על כל כך על גנץ. והכי מדהים שבסוף כל הסיפור הזה עם הרב, מי שאשם בכל הסיטואציה זה בנימין נתניהו. אתה זוכר אגב ש... כרגיל. איך זה יכול כרגיל. להיות? כרגיל. אתה זוכר שבזמנו מי שפרסם את זה זה עמית סגל. ואתה זוכר מה אילנה דיין עשתה אז?
תזכיר לי? היא עשתה, היא בעצם חיפשה או מצאה את המקור. את המקור. לסיפור. וגילתה אותו. וגילתה אותו. אתה זוכר, היא חיבלה, נכון, היא חיבלה. היא ניסתה לדלה לחבל בסיפור. היא ניסתה לחבל בסיפור. אגב, צריך להגיד שיש בקשה ממנה להראות את כל ההקלטה עם עורך דין אריאל רוט. הוא שומעים רק את התשובות שלו. לא יקרה. לא יקרה. זה כמו, אתה יודע מה? זה כמו שדרוקר לא מוכן לראיונות בשידור חי. הוא מוכן רק בתוכניות ארוחות, ששם אפשר לחתוך פה, לשים שם, ואתה אומר, וואלה, זה לא בדיוק מה שאמרתי. כלומר, העניין האישי, לא דיברנו עליו. העניין שחצי מיליון שקל כחול לבן מסכימה לשלם לעורך דין, לא דיברנו עליו. אז זה שיועץ אסטרטגי אמר על גנץ, מסוכן לביטחון המדינה לישראל, ולא יתקוף באיראן, לא דיברנו. מה שדיברנו, שפטל, שפטל, נו. נתניהו. כן? כלומר, מי שרקח את כל הפרשה למעשה, זה בנימין נתניהו למרבה הלעג. אתה יודע מה זה אומר? זה אומר מדהים. זה אומר שהיא מזלזלת בצופים שלה. עובדה זה הולך לה. למה אתה חושב שזה הולך לה? היא ממשיכה, היא לא אומרת. היא עובדה, היא קוראת להשקרים שלה, עובדה. זה שהיא קוראת זה אחלה. אבל זה אומר... אתה שהציבור מבין? כן, אני בטוח שהציבור מבין. היא מתחרה יחד עם רביב דרוקר, יחד עם בן כספית, וכל החבר'ה האלה על התואר, אלופת הנתניהו פוביומטים. היא פשוט נתניהו פוביומטית. אין שום הגדרה אחרת. כן, אבל לפחות, לפחות תגיד דברים שמתכתבים עם המציאות. לא, זה לא... לפחות אל תיקח שחור ותהפוך אותו ללבן. אבל אתה לא יכול, אתה לא יכול. כי זה זלזול בסופים שלך. מי שלא צודק לא יכול להיות אמיתי. אגב, אני חושב שאפילו אריאנה מלמד, אם אני לא טועה, ירדה עליה גם. ירדה עליה, כן? וכולם ירדו. אני רוצה לשאול אותך, אתה התעסקת קצת עם עבריינים מהעולם התחתון. כן, לא קצת. קצת הרבה. ועדיין, אני רוצה שתפרשה לי משהו, כי את זה כן הספקתי לראות. בסיום התוכנית, פתאום דון קרלאונה, סליחה, אילנה דיין, איחלה איחולי החלמה לראש הצוות שהולך עומד לשפוט את נתניהו. תסביר לי, מר שפטל, מה לאילנה דיין ולאיחולי החלמה לראש ההרכב ששופט את נתניהו? באמת, לא הבנתי. מבחינתה? כן. זה דברי עידוד. תרשיע אותו. תרשיע אותו, תחבקי אותו. תהי חזקה, תהי חזקה. זה כאילו, את בקבוצה שלנו. את חלק מה... אגב, גם אנחנו מאחלים לבריאות כמובן, כן? אבל... כולנו מאחלים לבריאות, ברור. אגב, זה לא תרשיע, זה תרשיעי. תרשיעי, כמובן, אני ראש הרכב. תגיד לי, צביק, אתה יותר בקטע הפוליטי, תכף אני אחזור לשפטל בעניין המשפטי, גשייט, שכנראה מעורב בארגון הפגישה. שאגב, זה לא, אנחנו לא ידענו. לא ידענו. אנחנו לא ידענו. כי אילנה דיין עובדת על הצופים שלה. זה לא שאמרתי קודם. גשייט הזה מקורב לגדעון סער? זה משהו שהוא לא מוכחש, כן? זה לא משהו שהוא... אז תן לי להבין. אבל עדיין נתניהו רקח את הכל. כלומר... וגם לגבי המדוברת, אנחנו... אנחנו גם הייתה גלית דיסטל כתבה שהייתה איזה עוזרת פוליטית, שהיא גם עושה עסקים. שהיא אנטי נתניהו. כן. אגב, גם עורך דין רוט הוא לא קשור לתיק, הוא שותף. נתניהו מעולם לא פגש אותו, הוא לא מכיר אותו. הוא לא מייצג בכלל, לפי מה שהבנתי בבתי משפט. כלומר, אין פה, אני לא יודע מה הוא חשב לעצמו ומה בדיוק, אבל אין פה שום דבר שיכול לחבר. אגב, זה קצת מזכיר את הכתב אישום נגד נתניהו לקראת הזה, שבעצם אין שום דבר, זה כתוב ציפייה והמתנה, כלומר, אין שום דבר שמחבר. זה כל מיני רסיסי רכילויות, באמת, גיא פינס כזה, ומכניסים אותה פשוט לתוכנית רצינית ועושים מוזיקה דרמטית, כמו שכתבת, ועם קול מאוד סמכותי. ואיך היא תיארה? אחת הפרשות, ככל שאתה יותר מאדיר פרשה ומספר כמה היא דרמטית, כנראה ככה קטנה. אם הפרשה גדולה, אל תבלבל את המוח, אל תבלבלי את המוח. פשוט תני לזה להיות משודר, אנשים יבינו. אנשים יבינו שזה בלוף. תגיד לי, יש סיכוי אריאל רוט הודיע עורך דין שהוא יתבע אותה דיבה? תראה. מאוד מקווה. חד משמעית. אני חושב שזה בזבוז בעל אגב. אין לו סיכוי מולה. זה לא נכון. זה לא משנה, זה יש פשוט. יש לו סיכוי? זה, אתה מאמין כן. במערכת המשפט? תראה, סליחה. ההליך עדיין, עצמו. ההליך עצמו עדיין הוא חייב לתבוע אותה, משום שאיך שהיא מציגה את העניין, זה בדיוק ההפך ממה שקרה. בדיוק ההפך, לא, הוא שוב, זה מתחיל מזה שהוא בכלל לא יוזם את הפגישה. הם יוזמים את זה. ודאי. הם מצטרפים ליוזמה שהם ספק ארגנו, ספק לא ארגנו, היא מקורב של גדעון סער, והיא מציגה את זה כאילו הוא יוזם את זה. והכל נתניהו.
אגב, אגב, בלי קשר לכלום, נניח עכשיו מגיע לך מידע שאחד השופטים יש לו הטיה בוטה נגד נתניהו, כן? אני לא יודע, הוא הולך להפגנות בבלפור, כן? או משהו לסגנון. מצייץ תחת שם אחר. כן, זה לא משהו ששווה לדעת. בדיוק. כאילו, הם הופכים את זה, שאם נגיד תגלה מידע כזה, ואתה תדבר על זה לפני, הם יהפכו את זה אותך ללא לגיטימי. אסור לדבר. כלומר, אסור לדבר. אסור להגיד דבר כזה. אני שדיברתי על הפריצה לגנץ, סתמתי את הפה, לא, אני חשפתי את זה, אבל אחרי זה שדיברתי זה פעם אחת, אמרו לי שקרן, אמרו שהליכוד פרץ, שנתניהו פרץ, הכל לבל לבלים. עכשיו פתאום הם שותקים, לא אומרים מילה, הם לא מתנצלים. עכשיו אנחנו נוהגים לתת בסוף ציון. מה הציון שאתם נותנים ל... לא, מה, בדיקת עובדות. כן, בדיקת עובדות. מה נאמר? העובדות, כן? כן. מי 0 עד 10? כן. לא, אי אפשר, זה מתחת ל-0. מתחת ל-0. זה מתחת ל-0, אי אפשר מ-0 עד 10. אבל הפתעתם אותי, אני לא אמנתי שתגידו כאלה. אבל לא, אבל חשוב שהצופים שיבינו, כי זה נראה נורא ממלכתי, ונראה נורא נכון, ומה, ואילנה דיין, מה היא גורם פוליטי? לא, עיתונאית, לא, היא לא עיתונאית רצינית, תשאלו את סרן רייש, אוקיי, מה היא לילה עליו, קצין בצהל שהפכה אותו לרוצח. אמת לשאתה, בגלל זה אני לא יודע איך אפשר לנצח אותה. לא עניין פוליטי אפילו. בעיניי המשפט והתקשורת הולכים ביחד והם מגנים זה על זה. המקום היחידי בעולם שהתקשורת מחפה את בית המשפט והמשטרה ולא מגנה על האזרח הקטן, זה ישראל. בוא אני אספר לך סיפור עם אילנה דיין. יאללה, תן. בתקופה של משפט דמיאניוק, היא הייתה כתבת חצר של הפרקליטות, היא עבדה בגלי צהל. כל שבוע היא סיימה את השבוע, עוד שבוע קשה עבר על יורם שפטל, עוד שבוע קשה עבר על יורם שפטל. כשהיה הזיכוי, השארתי לה עשרות הודעות טלפוניות, רציתי להחליף איתה כמה מילים בקשר לכל השבועות הקשים שעברתי. לא ענתה. נעלמה. שום מילה. אף פעם. אוקיי, בואו, אנחנו רוצים להתקדם בתוכנית. יש לנו, לפני שנראה את הקטע, המדיניות של הארץ, אתמול בצהל סמוטריץ' ועוד אנשים צייצו על מדיניות המשטרה, שבאמת אני אשאל אותך דווקא. תסביר לי איך המשטרה מפעילה מכת"זיות בואש רק נגד חרדים, או רק נגד נוער גבעות, ונגד המיוחסים אסור. פעם אחת הפעילה, עשו סקנדל, הלכו לבג"ץ, נגמר. כן. מה, יש להם, כימה, כימה גילת. כי יש קסטה, כמו בהודו, קסטה פריבילגית שלה מותר, כי היא מחוברת לאנשים... הברמינים שלנו. הברמינים שלנו. אבל חברים, השר רוחנה, שהוא שר טוב, ואני אוהב את השר רוחנה, הוא השר לביטחון פנים. הוא לא יכול לעשות כלום. נו די, הוא לא יכול לעשות כלום. הוא לא יכול לדבר? הוא לא יכול לדבר? פקודת המשטרה היא כזאת, שלשר המשטרה אין כמעט שום סמכות על המשטרה למעט למנות מפכ"ל. אז תדבר, יורם. וכשהמפכ"ל רוצה למנות ניצב, זה צריך להיות באישור של השר לביטחון פנים. אלה הסמכויות. עכשיו תראה, בעניין הזה של באמת, האיפה ואיפה הקיצונית של המשטרה. לעיני כולם. לעיני כולם, לאור היום, זה לא המשטרה אשמה. מי זה השם? הפרקליטות. בעניינים כי האלה... כי מה, הפרקליטות קובעת את הסוף? בדיוק ככה, בעניינים האלה המשטרה היא תף פי מוחלט של הפרקליטות. כן, אבל המכות שמחטיפים לחרדים ומתנחלים או מציונות דתית, זה כן המשטרה. לא, כן? לא, אבל... משום שמחש לא עושה כלום עם התלונות. אוקיי, אבל... רגע, מחש זה פרקליטות. נכון. כשהשוטר יודע שהוא יכול להרביץ למתנחל כמה שהוא רוצה, ולא יעשה לו כלום. הוא יודע שאת זה עם החדש על בלפור, הוא רואה את זה כתר להרביץ. נקודה. אני לפני כמה ימים הלכתי בליד כיכר דיזינגוף, אני חושב שזה החבר'ה פה שמפגינים, בלפור נגד החיסונים, משהו זה אותו זה, על רחוב דיזינגוף, רחוב די ראשי, והם פשוט חסמו, ולא היו הרבה, והם פשוט חסמו. אף אחד לא אומר להם מילה. אף אחד לא, והם עוד כועסים על השוטרים, כלומר, הם עוד מייצרים את ציוד, אלימות, כל הזמן המשטרה אלימה. עכשיו תשמעו, ראיתי איזה ציוד של מישהי, קוראים לה ביצ'רית בטוויטר, אתם חייבים לראות את זה, מתברר, היא הפסיקה את המנוי שלה בעיתון הארץ, והיא פתאום שמה לב שאת הכתבות שהיא רואה, איך היא עושה דבר כזה? איך אפשר לעשות דבר כזה? כל הכבוד לך שעשית את זה, כולם צריכים לעשות את זה. ביי, למה אנחנו? למה צהל משלם לארץ? צהל משלם, ולמה בית המשפט? אז הנה אישה חכמה, אז תראו, היא ביטלה, ואז היא קלטה שאת הכתבות שהיא כן יכולה לראות ולפתוח, זה כתבות עם גוון אחד וסגנון מסוים. תחשו מה הסגנון,
כתבות ספרות, נגד בוא. נתניהו, ואתה יודע מה? בראבו, שפטר, ואת בראבו, יודע מה? זה כן. מדהים, אתה מצטער. ואתה יודע מה? אני מבטיח לך שהם העתיקו את זה מהניו יורק טיימס, ששם אתה תראה כתבות כאלה רק נגד דונלד טראמפ. אותו הדבר. אותו הדבר, אני אקפה שאת שיטת הבחירות הם לא יעתיקו עם הדואר והניידות שמסתובב. יש, יש, ראיתי שזה אבא גלון כבר הציע את זה, הצבעה בדואר. הצבעה בוודאי, נו, אין, אין. טוב, בגלל זה אגב, טוב, זה לא הנושא, בגלל זה כל מה שקורה בארצות הברית, חשוב להסתכל, כי הם יפים. הם הרי הם חקיינים, אין להם כלום. אבל לא, לא, אבל העניין הוא שכאן באמת אי אפשר לעשות את זה, למה? אין לנו הצבעה בדואר ואין לנו הצבעה עם מכונות. חכה, לך תדע עצמם. טוב, הבחירות הבאות עלינו לטובה לא יהיו בדואר, לא יהיו מכונות. טוב, גילד, בוא נעבור אליך, פרסום ראשון שלך. מה הפרסום בגשר לנתניהו והמשפט שלו? נתניהו מבקש לבטל את כתב האישום נגדו בכל שלושת התיקים, 1,000, 2,000 ו-4,000, בעילה שהחקירות בעצם החלו בחוסר סמכות, בכך שהם לא קיבלו את אישור היועץ המשפטי, נזכיר חוק יסוד כדרישת הממשלה. כדרישת החוק המפורשת. כן, שכתוב בפירוש, חקירה נגד ראש ממשלה, לא מכהן. לחקור את מכהן. ראש ממשלה. כן, איך בית המשפט מקבל מכהן? את זה, מישהו מגיע? על זה בפרקליטות, במערכת אכיפת החוק? בפרקליטות כמובן אמרו הפרקליטי נתניהו ביקשו דיון. בוא נראה אם בכלל יהיה דיון בנושא הזה. ויהיה מאוד מעניין, כן? יהיה מאוד מעניין לראות איך השופטים ינסו בעצם להסביר למה הם דוחים את הבקשה של נתניהו. כבר אני יכול לכתוב את ההחלטה. תיאוריית הפסלות היחסית. רגע, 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 אבל בוא נתחיל מהתחלה. שפטר, אתה בית עורך דין ותיק וידוע. קודם כל, האם יש להם קייס? העילה? היא סבירה או שזה המצאה? אדוני, קודם כל עובדתית. מספקים הוכחות, אחלה הוכחות. קודם כל עובדתית, זה לא מוכחש אפילו. כלומר, בעוד אשר על פי חוק, לא סתם חוק, חוק יסוד, ניתן לפתוח בחקירה לא נגד ראש, כלומר לא לחקור את ראש הממשלה, חקירה. אלא מסביב, כן. כולל גם לבדוק אם יש מקום לפתוח בחקירה, גם את זה היועץ המשפטי על פי חוק חייב לאשר. אין חולק שזה לא נעשה. עכשיו תראה. רגע שפטן, למה? אין בכתב. למה זה לא? למה? מה זה שחצנות? זה זלזול? לא, זה לא שחצנות. זה החקירה הכי חשובה פה במדינה. כולנו מדברים עליה, והיועץ המשפטי לממשלה לא חותם על פתיחת חקירה. כי הוא ידע על זה בדיעבד. כן. זה זה? כן. ככה אולי יציגו את זה. שמע, המשטרה, שוב אני אומר לך, אנחנו זורקים הרבה בוץ על המשטרה. ברוב המקרים היא מרוויחה את זה ביושר. אבל בעניינים האלה זה תמיד לא המשטרה, זה הפרקליטות. המשטרה בעניינים האלה היא תף פי מוחלט. אני אומר רגע, לך... רגע, שפטל, אבל אפל מנדלבית, הבנתי משטרה, רגע, אבל רגע, למה מנדלבית לא חותם? אני, רגע אחד, רגע אחד. קודם כל, הרי איך זה התחיל? מזמינים את עוזי ארד... למשטרה. ואומר לו, גם בלי אישור, הוא אומר, בוא דבר איתי. בוא, אני רוצה, באופן כללי, דבר איתי על העניינים הפליליים בהתנהלות של נתניהו. אבל למה אחרי זה הוא לא חתם? הבנתי, עברו דבר חצי שנה. בסופו של דבר, לא, לא. הוא חתם בסוף. בסופו של דבר. הוא לא חתם, הכל בעל פה, אין להם מסמך כן, כתוב. כן, רגע, רגע. בסופו של דבר, שלב הרבה יותר מאוחר, יש אישור למשטרה לפתוח בחקירה נגד נתניהו, אבל לא בשלב הראשוני שנמשך שבועות אם לא חודשים. מה בית המשפט יגיד? בית המשפט מיד יגייס את תיאוריית הפסילה היחסית, שאומרת ככה, נכון, המעשה הוא בלתי חוקי, אבל הסנקציה היא חריפה מדי, לכן אנחנו צריכים לחפש סעד אחר לטובתו של הנפגע שהוא לא פסילה של כל ההליך. אוקיי, אבל גם פסילה נגיד של הראיות, זה גם יהיה לא, מכה, לא, פסילה זה גם של... לא יקרה אבל. לא, לא. זה צפוי של... להקף את ההליך עכשיו? פסילה של הראיות... אם יהיה דיון. יהיה דיון, יורם. יהיה. יהיה דיון, בלי צל של ספק. אבל יש קטע נחמד לגבי האישור. אין אישור בכתב, זה גם הפרקליטות מודה. ואז פרקליטי נתניהו מראים שבנושאים אחרים ליועץ המשפטי מאוד חשוב שיהיה אישור בכתב. מתי? שזה הוראה של שר לנושאים כמו דייג, כמו מינרלים בלחם, דברים מאוד מרכזיים. ואז הם כותבים, את זה לא, אבל אישור לפתיחה בחקירה נגד ראש הממשלה, זה לא דרמטי. ואני אומר לך, בעיניי מוזר מאוד. ואני אומר לך, אני אומר לך ש433 להב קיבלו
היתר לא פורמלי, לא מהיועץ המשפטי, אלא משי ניצן. ממישהו מהפרקליטות, מצמרת הפרקליטות, ללכת על זה. ללכת על זה, ואז אם תמצאו משהו, אנחנו נבוא למנדלבליט, והוא בדיעבד יאשר את זה. זה מגביר את התיאוריה שאומרת שקודם כל חיפשו את נתניהו, ואז, קודם כל... חיפשו אדם ולא עבירה. בדיוק. ואז הם אמרו, הנה. ותוך כדי עשו עבירה. כן, בדיוק. תראה, זה עבירה מומצאת לחלוטין, שכמותה ב-244 שנות דמוקרטיה, משנת תקוף למד וב, הכרזת העצמאות של ארצות הברית, אף תובע ציבורי בשום מדינה דמוקרטית, לא הורה לחקור שום איש ציבור, קל וחומר ראש רשות מבצעת. תקוף למד וב, 1775? מה זה? תקוף למד וב, 1776. איך אתה יודע שזה תקוף למד וב? איכבסט. גלעד צביק, תודה רבה, איכבסט. איך ברליניאר. טוב, אילנה דיין, הפעם נכשלת. תעשי, כן, הפעם. אל תעשה כן. להנחות, תעשה לי טובה. עבדה עלינו שנים. אני אומר לכם, אני באמת לקחתי את הפעם ברצינות. מודע, הייתי טיפש. פרנסה. דקה, אל תלכו לשום מקום. חזרתם לנו לכיכר הבימה, ערב טוב לפרשן הבכיר של ישראל היום, רן רזניק. עכשיו ענייני בריאות. ערב טוב. למה לא הבאת איתך יין ושלוש כוסות? להרים כוסית לכבוד החיסונים, מבצע החיסונים. זה לא סתם מבצע החיסונים, כבוד זה שמדינת ישראל, בהנהגתו של בנימין נתניהו, שיאנית החיסונים בכל העולם. חודשים, שמענו שאנחנו... נכון. הכי מעניין, הכי מעניין. מתאים, מגיעה מילה טובה. לא מילה טובה, להרים כוסית. אפשר להרים כוסית, נכון? כן. פריצת דרך. פריצת דרך, איפה? שמפניה. כן, רגע. אי אפשר לדבר על העניין הזה... אתה עושה פליי דון. בלי להזכיר את אדון לפיד, שכשצלצל נתניהו למנכ״ל פייזר, הוא אמר, הוא ה-31, אנחנו נקבל מספר 31 את החיסון. נכון. במקרה הטוב זה יתחיל במאי, יכול להיות ביוני-יולי. הבאים, במקרה הטוב, בדיוק. במקרה הטוב, הוא הדגיש כל הזמן במקרה הטוב. ואנחנו במבצע חיסון מהמתקדמים בעולם. מהמתקדמים בעולם, בוא נדבר עליו. עכשיו בוא נדבר על פרקטיקה. רבע מיליון ישראלים שנייה חוסנו עד היום. כן, והם רוצים כמה ביום, כמה בשבוע? הם רוצים להגיע ל-100-150 אלף ביום. הם עוד לא שם, אבל הם לא רחוקים משם, וזה יהיה קשה לעשות את זה. יותר מזה, אל תשכח, כל מי שיתחסן עכשיו יבוא עוד שבועיים שלושה למנה שנייה. יורם שפטל כזה, למשל, הוא יתחסן, כן. ראש הממשלה כזה, נכון, דקה, ואז הוא יבוא עם ה-100,000 שבאים להתחסן פעם ראשונה ויצטרכו לחסן 200,000 ביום, וזה לקופות יהיה קצת קשה לעשות. לכן 100-150,000 ביום זה מצוין, זה קנה מידה עולמי של מספר גודל. האמריקאים למשל חיסנו עד היום 2 מיליון, כן, אבל ביחס לאוכלוסייה שלהם זה הרבה פחות. זה כלום, זה מה שאני אומר, זה כלום. רן רזניק, האם יורם שפטל שמסיים את מבצע ההתחסנות הוא יוכל ללכת בלי מסכה? הוא יהיה לו דרכון ירוק? זה אומר שהוא לא צריך לחשוש ממנו? הוא יכול להדביק אותי עדיין? אותך? רגע, אז אני אגיד, אתה שואל האם כל מי שהתחסן פטור מהכל? אתה שואל? כן. לא, האם הוא יכול להדביק? אנחנו לא יודעים עד הסוף, אני אסביר. קודם כל, גם החיסונים הם הרי לא נותנים 100% הגנה. 95. כן, זה המון. זה פלא הפלאים שזה הגיע, אבל זה לא 100%. שתיים, ייקח עוד המון זמן, אם בכלל, שממש כל 9 מיליון הישראלים... לא, לא צריך. אבל שאלתי על יורם. לא, אני מדבר על הגנה מול אחד, לא. חיסון העדר נותן את השקט למדינה, אבל הוא שאל אחד על אחד. הרי אם בא מולי אדם והוא לא מחוסן, או אם הוא... הוא עם קורונה, רק בלי סימפטומים, זה לא עוזר לי שיש חיסון עדר, הוא יכול להדביק אותי. אתה לא עונה, אלה שאלות שאני יודע לאן את זה. רגע, אני שואל בפעם המאה. אבל אחרי, הוא לקח, יש לו חיסונים עכשיו. קיבל שתי מנות. האם אני צריך לחשוש מזה שהוא יכול להדביק אותי? שאלה נורא פשוטה. אני לא יודע לענות. אתה לא יודע לענות. רגע, לא, דקה. גם פייזר וגם מודרנה לא יודעים בצורה מוחלטת לענות. מה הכיוון שלהם? זה שאתה מקבל חיסון מונע בצורה מוחלטת את זה שאתה יכול להדביק. מה הכיוון שלהם? אין תשובה על זה מוחלטת. מה הכיוון? יש להם כיוון? יש להם משהו? הכיוון שזה יכול יהיה למנוע את ההדבקה. יכול למנוע את ההדבקה. אבל אנחנו עוד לא שם. אבל רגע, פה התשובה היא בהחלט חיסון העדר.
פה התשובה היא בהחלט חיסון העדר. שבאופן כללי חיסון עדר יכול לצמצם עד כמעט אפס להדבקה. בדיוק. רגע, מסכים. חיסון עדר, אתה זוכר מה הוא? 60%. 70%. 60-70%. תמיד דיברו על 90, ירדו ל-70. תגיד, אם זה ככה, אם זה ככה... תמיד דיברו על 90. רזניק, תלך איתי. למה אנחנו נכנסים לסגר? מצב אופטימי, ישראל מוביל... מה זה קשור? אני אסביר. אתה, יש לך כל פעם תירוץ למה לא להיכנס לסגר. גם אני רק שואל. היו לך תירוצים אחרים? לא, אני עונה. אני מודה שאני לא אוהב סגרים. אתה שואל, אני עונה. אז אני אענה ככה. ראשית, ישראל היום נכנסת לסגר כדי למנוע או לצמצם, אני אהיה קצת יותר זהיר, תמותה. תמותה עודפת, תמותה בכלל. לא כדי למנוע קריסה של בתי חולים. זה לא נכון שאומרים לנו שהסגר הוא כדי למנוע קריסה. כי יש מספיק מיטות, שנייה. אבל אנחנו לא רוצים שהם יהיו בחולים קשים ושחלילה ימותו. מתו כבר 3,200 ישראלים, אנחנו רוצים לצמצם, רוצים שכמה שפחות ימותו. זה רק שנייה. אני רוצה לבוא איתך לרשנות, כי אין לנו זמן, הבנתי. כי אתה כל הזמן חוזר לקונספירציות האלה. רזניק, אתה לא זורם איתי כל הזמן. פה אמרו לפני שידור שאתה איש קומבינטור. אתה לא קומבינטור, אתה קונספירטור. אני לא קומבינטור ולא קונספירטור, ואתה לא צייטן. אני מנסה לקיים לך רעיון, ואתה כל הזמן מוסיף על זה תירוצים. במקום לזרום איתי, שנספיק מספיק נושאים. לסיום, כי אתה, חבל, יש תביעה של רשלנות על קורונה. מה זה? אוקיי, זה התביעה, הוגשה לפני שבוע התביעה הראשונה בישראל נגד הטיפול במחלקת קורונה. יש 30 מחלקות קורונה בישראל, 30 אלף חולים טופלו במחלקות הקורונה, ואגב, כל 3,200 החולים, רוב 3,200 החולים בישראל שנפטרו מקורונה, נפטרו במחלקות הקורונה. על מה התביעה? התביעה היא נגד בית חולים וולפסון בחולון, בית חולים הממשלתי וולפסון בחולון, הגיש את התביעה עורך דין דוד מנה, והוא טוען בתביעה, 7 משפחות הגישו את התביעה, תביעת נזיקין, בטענה שרשלנות, מחדלים, טעויות, תקלות קשות הביאו למותם של החולים. עכשיו, מה שחזק בתביעה הזאת, עוד משפט אחד, בבקשה. זה שהיא מתבססת בין השאר, וזה נורא מעניין ציבורית, לאו דווקא משפטית, אתה המשפטן מבינינו, זה שהיא מתבססת על מכתבים שכתבו רופאים בוולפסון. זה נדיר, זה קורה פעם ב-30 שנה. מה הסיכוי שלה, נירון? ובהם הם התלוננו שנייה, הרופאים, לא המשפחות, ברור. שחולים מתו בגלל טעויות וכשלים, כולל מנהל מחלקת טיפול נמרץ. הנה. תראה, חוות דעת רפואיות של רופאים מהמעלה הראשונה שיעמדו בחקירה נגדית, כן. ובית המשפט השתכנע שחוות הדעת שלהם גם סוליד, אחרי חקירה עומדת, כן. היא עומדת בהחלט, אם יוכיחו רשלנות רפואית בטיפול כמו, לא, כמו בכל מחלה. עכשיו, בכל מחלה עכשיו איך מוכיחים רשלנות של פרשן בכיר מישראל היום שמתאמים משהו לפני הרעיון ואז הוא כל הזמן עושה מרד תוך כדי שידור? האם אני יכול להוכיח רשלנות פרשנית? זה הרבה יותר גרוע מרשלנות. זה זדון. זה זדון. היה פה זדון. אבל אני אגיד לך מה כיף בזדון הזה. שאני נה... לא, אבל אני אענה לכם. אני אגיד לכם מה כיף בזדון הזה. כן, רזניק. שאני נהנה למרות בך. רזניק. בחיי. אתה חייב בסוף לציין. רן רזניק, פרשן בכיר ישראל היום. אנחנו נצא לפרסומות. זה רק הולך ונעשה יותר מעניין. בהחלט. אתם יכולים לשום מקום. דקה פרנסה ותחזרו. עכשיו אנחנו נעבור במהירות למגזר הערבי. ערב טוב ליוסף חדד, מנכ״ל ביחד ערבים זה לזה. ערב טוב. תשמע, בציבור היהודי יש איזה משפט שאומרים רק לא ביבי. אם אני מבין אותך נכון, מתגבשת תנועה, הציבור של אנשים שאומר רק לא טיבי. תראה, הרעיון מאחורי הסיסמה שהיום כתבתי עליה במאמר בוויינט, רק לא טיבי, היא באה על המשקל של רק לא ביבי, משום שקודם כל זה מתחרז יפה, בוא נדע על האמת. דבר שני, אנחנו רואים שבציבור הערבי הישראלי יש מאוס. מאוס מהרשימה המשותפת. שים לב, בכל הסקרים, בכל הערוצים, יש מפלגה אחת יציבה. וזה הרשימה המשותפת, על 11 מנדטים. זאת אומרת שהרשימה המשותפת... זה לא נכון? זה נכון, וזה אומר שהרשימה המשותפת מאבדת 4 מנדטים, שזה שווה ערך ל-150 אלף קולות. למה? מה קרה? איזה מיוס יש? שזה שווה ערך כמעט ל-30%. נכון. כן. עכשיו אנחנו צריך גם להבין מאיפה כל זה התחיל. ראשית, עצם העובדה שכשאתה אומר הרשימה המשותפת ואתה אומר עשייה, אין שום קשר בין שניהם. זה קודם כל. נתחיל מכך. דבר נוסף, אנחנו רואים ניתוק מוחלט.
מוחלט בין המנהיגים לבין הציבור הערבי בישראל. יותר מזה, הגדיל ואמר ראש העיר שלי, אני מנצרת, כן, העיר הערבית הכי גדולה בארץ, ראש העיר שלי הגדיל ואמר, ואני מצטט אותו, אני לא רואה אף אחד, אף אחד מהאנשים האלה שנאחזים בכיסא שלהם ועושים משהו למען העיר שלי, למען החברה הערבית הישראלית. אבל יש לי שאלה, ואת הדבר הזה אנחנו רואים היום בשטח. אבל יש לי שאלה, איך בכל זאת בבחירות חופשיות אף אחד לא לקח ערבי בכוח ואילץ אותו להצביע בעד המשותפת? שאלה, לא היה אחד כזה. בכל זאת הם קיבלו 15 מושבים בכנסת. שאלה מצוינת, מחזיר אותך למועד א' לבחירות שהתפרקו וקיבלו בקושי 10 מנדטים. שים לב תזכור שמפלגת בלד כמעט ולא עברה את אחוז החסימה, רק בשנייה האחרונה שאחרי שהכריזו במסגדים צאו להצביע. קיבלו מועד ב', כן, קיבלו מועד ב', ההסתה שם גדלה, קמפיין מצוין, עלו ל-13 מנדטים, ואז הגיע גם טראמפ עם זה שהוא מעביר חצי מערבי ישראל לפלסטין, ועוד קמפיין מטורף. שים לב, בכל שלושת המועדים האלה לא היה אפילו פעם אחת של לשים את הדברים על השולחן, כי לא הייתה ממשלה, לא הייתה קואליציה, לא הייתה אופוזיציה, כלומר לא יכלו להוכיח את העשייה שלהם. עכשיו יש כבר שנה ממשלה, לא מתפקדת, אבל שנה ממשלה, שיראו בעצם מה הכוח שלהם. כתבתי בדיוק במרץ שכמות המנדטים של הרשימה המשותפת, 15, 10 או 13 או 5, זה אותו דבר, זה לא משנה, כי הם יישארו בספסל האחורי. רגע, והדבר הכי חשוב, היעדר אלטרנטיבה. וכשאני אומר היעדר אלטרנטיבה, אני לא חוסך ביקורת עלינו, על המגזר הערבי-ישראלי, שאני אומר שאנחנו כרגע לא השכלנו להקים אלטרנטיבה אמיתית, ואני אומר לך שזה מתגבש, וזה עולה, ויש כאלה... מה זה מתגבש? מנסור עבאס מגבש את זה? יש, מנסור עבאס דווקא הוא. אגב, הוא בא ואומר, הוא בא ואומר רשימה, דווקא הוא. ליב למנסור עבאס, יש לי את החילוקי דעות שלו, ימין. אין לנו כמעט שום דבר משותף, אבל אם הימין מוכן לתת לי תקציבים, שאני אין לי שום בעיה לתת תקציבים לערבים, לשפר את התשתיות והחינוך והכל, וגם את הפשיעה. ריקלין, אני אגיד לך את זה בצורה הכי פשוטה, כן? אני, הנה, יוסף חדד, אומר לך, כל מנהיג שיבוא ויגיד שהוא מעוניין לשתף פעולה, ולא אכפת לו ימין שמאל מרכז, רק בשביל לעשות למען החברה שלנו, החברה הערבית הישראלית, אני הראשון שיקום ואצביע לו. רגע, ליקוד? רגע, אם כבר עכשיו אתה אמירים, בירים להנחתה, איך שאומרים. הנה גם יש פה פנייה לכל אותן מפלגות יהודיות, ליקוד, יש עתיד, סער, ימינה, כולם. יש לכם פה הזדמנות ענקית, ענקית לפנות לכל הערבי שצמא ורוצה בשינוי הזה. מה צריך לעשות? צריך להקים אלטרנטיבה, קודם כל אצלנו. היות וזה תהליך ונדרשת סבלנות, יש אופציה אחרת שאחת מהמפלגות האלו יפנו לכל הערבי, ישריינו מישהו בעשירה הראשונה, שלא יעלה תהנה, לא בו בעלכות, אלא לפעול למען המגזר הערבי, לשים תקציבים, לבנות קמפיין למען החברה הערבית הישראלית, תגיד שאנחנו רוצים שתהיו חלק מזה. ואני אומר לך ככה, 4 מנדטים נפלו, תדע לך שהכוח של החברה הערבית הישראלית עם 18 ו-19 מנדטים. כלומר, אנחנו מדברים על 7-8 מנדטים שיכולים ללכת לכל מפלגה אם רק ירצו. אמר לי ידיד ערבי, הוא אמר לי, השלום עם איחוד האמירויות עשה משהו אצלנו. קרה משהו אצלנו, אנחנו רואים. אני אומר לך, אני באתי לשם, שמתי כפייה, היה שלום אמיתי. באמת, אתה יודע מה הכי עצוב? השאלה אם זה... אותם אנשי מרשימה משותפת הצביעו נגד השלום הזה, בזמן שאני בטוח שאתה ראית ערבים ישראלים בדובאי, מדברים שם ערבית, ונהנים, וגם עושים עסקים. אני יכול להגיד לך שיש לי לא מעט חברים שעושים עסקים. מה התמונה של הציבור? הם מצביעים נגד האינטרס הערבי ישראלי כבר שנים על גבי שנים. דברת על הציבור. הציבור הערבי שרואה את השלום הזה עם האמירויות. הנה הציבור הערבי, סקר של מרכז דיין מתחילת החודש, אומר שבבחירות הקרובות צפוי שיעור ההצבעה שיהיה נמוך מ-55%. זה הנמוך ביותר מלבד 2019 ב-20 האחרונות. ב-20 שנים האחרונות. יותר מזה אני אגיד לך, כן? יותר מזה. הציבור הערבי בא ואומר בצורה ברורה לכל אותם מנהיגים מהרשימה המשותפת, אבל אני מקווה, אתה יודע, אני באמת באמת מתפלל לאלוהים שלא יגיע הזמן של הבחירות, כי שמעתי את אחמד טיבי אומר אתמול, חכה, לא התחלנו את הקמפיין. אתה מבין שהם מכוונים לקמפיין אחר, טוב, שבסופו של דבר ינסו לשכנע את הבוחרים, ולבי, הפעם יהיה קמפיין אזרחי, אבל לא הבעיה, אבל הבעיה, אבל הבעיה שאין לנו אלטרנטיבה, ואף כרגע, אף מפלגה יהודית לא באה והרים את הדגל ואמרה, אנחנו שם. הנה אני קורא פה לכל המפלגות, לכל ראשי המפלגות, נתניהו, סער, בנט, מי יש לנו עוד? גם ממרץ, גם יאיר לפיד.
דגל התורה, ש"ס. כן, כולם, כן, כן. ש"ס תמיד יש לה הצבעה משמעותית. אני קורא לכם, זה ההזדמנות שלכם, להיות הכי אמיתיים, לחבר 20% מתושבי מדינת ישראל, הנה זה כאן, לחבר 20% מתושבי מדינת ישראל, להיות חלק מהחברה הישראלית, תעשו משהו עם זה. יוסף, אמרתי זה כבר 3 פעמים. כמה יש כעס בחברה הערבית על מפלגות השמאל שבסוף החרימו אותם, דווקא הימין הולך עם הערבים, הכל פה הפוך. אני לא... בסוף השאלה אם הערבים כועסים על השמאל ומבינים שהוא מחרים אותם. אני רוצה להגיד לך משהו אחר. היום צייצתי את הרעיון שכתבתי, שמתי אותו בטוויטר, והותקפתי על ידי מי? אתה יכול לקרוא להם מי שאתה רוצה. אני לא עושה שמאל, אני לא עושה הפרדות שמאל ימין, אבל אתה כבר יכול לנחש, הותקפתי על ידי מי. והכי באמת כואב זה לשמוע למשל פרופסור שמסתבר שהוא פרופסור באוניברסיטת בן גוריון שקורא לי ערבי מחמד, גזען גדול, בן אדם קטן, גזען גדול. ואני רוצה להגיד לך יותר מזה, בשביל השמאל שלנו, רק שנייה, בשביל השמאל שלנו, ערבי שלא מתנגד לקיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, הוא ערבי מחמד. אני אמשיך להגיד לך שלי לא מעניין שמאל ימין, מעניין אותי החברה הישראלית, ולכן אותם אנשים שקוראים לי ערבי מחמד וחושבים שזה מה שיעצור אותי, אני אומר להם, תמשיכו עם זה, זה רק מחזק אותי עוד ועוד. יוסף חדד, יחד ערבים זה לזה, היה מאוד מעניין, תודה רבה ושיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. עולות חדשים בעולם הערבי, תודה. נקווה שהפעם זה יהיה באמת. אנחנו נצא לפרסומות, דקה ותחזירו לנו שוב. עד עכשיו עשיתם את זה לא רע. חזרתם לנו לכיכר הבימה, ואנחנו ממרים לאיסטנבול יחד עם דוקטור חי טניה נורג'ק. שלום שלום. שלום שלום, ממרכז דיין. אנחנו רוצים לדבר איתך על טורקיה, אבל לפני זה, מה זה ינורג'ק? ינורג'ק, זה השם המשפחה שהטורקים הטילו עלינו ב-1934. בקיצור, זה משפחה נצחית, תמיד תימשך. כדי... כי רצינו למחוק את הכהן. בדיוק, כדי למחוק את הכהן. ושאלת אותך לפני השידור, האם יש עדיין דונמה? דונמה. דונמה. זה החבר'ה של השבתאים. נכון. יש עדיין שבתאים באיסטנבול. יש, אבל הם מאבדים את זהותם, והדור החדש כבר לא כל כך מודע, הם מגדירים את עצמם כחילונים יותר, בוא נגיד. האמת שזה נושא מרתק, אני בדיוק קורא עכשיו עם גרשון שלום על זה, אבל לא נדבר על זה עכשיו. אנחנו רוצים לדבר על ארדואן, שפתאום שוב רוצה לשנות כיוון, ורוצה לחזק את הקשרים שלו עם ישראל, והשאלה שלי, למה? למה? כי הרי בבית הלבן יש דמות חדשה בשם ג'ו ביידן, והוא רוצה לשקר... שהוא לא אוהב את הטורקים. שהוא לא כל כך אוהב את ארדואן ליתר דיוק. הוא כבר אמר במהלך הקמפיין שהוא רוצה לתמוך באופוזיציה הטורקית על מנת להדיח את ארדואן, וארדואן כבר שמע כי הכל הודלף לניו יורק טיימס, אבל בסופו של דבר ארדואן מאמין בכוח של השדולה היהודית בוושינגטון. כתוצאה מכך הוא קודם כל, לפני הגעתו לשלטון, הוא רוצה לשקם את היחסים עם מדינת ישראל. חשבתי שתגיד לי ערב הסעודית שהחרים את טורקיה והורידה... בואו לא נשכח שיש גם סנקציות אמריקאיות שרק הוטלו לאחרונה על טורקיה, וגם האירופאים עכשיו התחילו להשמיע את הדעות שלהם באופן קולני, שהם גם מעוניינים להטיל סנקציות על טורקיה. זה כאב ראש לא קטנה. דואן משתלב במזרח הים התיכון, גם ביוון. בבקשה יום, בבקשה. שאלה, האם בסופו של דבר הגורם המרכזי זה מדיניות העוצמה של מדיניות החוץ של נתניהו, כלומר העוצמה של מדינת ישראל הכוללת כמעצמה שמדורגת באופן עוצמתה הכוללת השמינית בעולם, מדינה פחות מ10 מיליון איש, האם זה הסיבה המרכזית? אני יכול לומר לך שכמובן הכוח של מדינת ישראל זה כמובן משחק פה תפקיד משמעותי, כי בסופו של דבר בואו לא נשכח, רק לאחרונה ארדואן גם הסתכסך עם איראן. הוא מסתכסך עם כולם. הוא מסתכסך עם איראן וסוריה ואיראן ויוון, ושולח כוחות ללוב, והוא נלחם מאוד יותר באזרבייג'אן וארמניה. ולכן אני שואל, דווקא אני רוצה להמשיך את מה שיורם אומר. הוא כל כך מעורר ריב ומדון, ואז בסוף הוא רוצה להשלים עם היהודים, עם אלה שהוא הכי שונא אותם. עכשיו בואו נשים את העובדות על השולחן. ארדואן הוא בן אדם מאוד פרגמטי. תראה, ארדואן הוא שונא ישראל ואנטישמי. אחד הדברים הכי מאפיינים את האנטישמים, היהודים שולטים בעולם,
קודם כל באמריקה. זה צורת החשיבה. נו, לכן הוא רוצה אותן עכשיו, שיסדר לו את ביידן. ואני גם רוצה להזכיר את העניין האיראני. הוא נסע לבקור למצד הניצחון, ביחד עם האזרים. ושם הוא קרא איזושהי שירה. ואת השירה הזאת הוא בעצם עצבן ובעצם גרם לאיראנים להשתגע, שהוא אמר צפון מערב איראן זה שייך לאזרבייג'אן. אז מה הוא קורה? אמר את זה בכוונה? אני חושב שהוא אמר את זה בכוונה. זה כמו דגול בקנדה, תראו, אחרי ההכרזה הזאת פתאום אנחנו רואים שהוא גם מתקרב לישראל, וגם האזירים עכשיו אומרים שהם רוצים להיות מתווכים. בסופו של דבר אני חושב שגם זה לטובת האזרבייג'אן, כי האזרבייג'אן רוצה לשקם את התדמית שלה בארצות הברית, כי הארמנים גרמו נזק אדיר במהלך המלחמה. כן, אבל יש עוד עניין לגבי המלחמה הזאת. שם הנשק ישראלי הכריע את הקרב. נכון, אז גם ארדואן רוצה להדגיש את הנושא הזה כדי להכין את הקרקע להתקרבות. להתקרבות בין טורקיה לישראל. מה זה אומר ההתקרבות? תראה, הסיפור שמאוד מעניין את ישראל בעניין של טורקיה זה ייצוא האנרגיה במזרח התיכון, הצינורות לאירופה, חלוקת הגז שטורקיה לא מקבלת, נכון. גם את השדות של קפריסין וגם את החלוקה הטרילטרלית בין קפריסין, נכון. ולבנון, ישראל ויוון. אז זה אפילו ארבע, לא טריל. הוא יבוא לקראתנו בעניין הזה? אז הם קודם כל חייבים לפתור את הבעיה שלהם הבילטרלי מול יוון, וגם הם לא מכירים את המדינה בשם קפריסין. זה בעיה בפני עצמם, והם גם רצו לבוא לקראתנו כביכול, לחתום איתנו על הסכם גבול ימי על חשבון יוון וקפריסין. כמובן אנחנו לא נקבל את זה. בשום אז, אופן לא. אז בוודאי שלא, אבל מה העניין פה? תחשוב שאתה בן אדם, אזרח טורקי רגיל מן השורה ברחוב, אתה שומע בחדשות מבלי לשמוע, מבלי להקשיב, כאילו, מבלי להקשיב אתה נחשף, אתה שומע מחדשות באופן סביל, מדינת ישראל וטורקיה בוחנים את הצעדים שלהם, אז הוא בסופו של דבר מכין את הקרקע, גם הם יודעים שאנחנו לא נחתום על הסכם על חשבון קפריסין ויוון. זה מדהים, אני רוצה להתחבר למה שיורם אמר, שבסוף עם רוב המדינות באזור ארדואן מנסה להתעמת, ואיתנו, אולי בגלל העוצמה שלנו, הוא אומר בואו ננסה להסתדר. בגלל העוצמה ובגלל האנטישמיות. כי כל אנטישמי, אחד היסודות של האנטישמיות, היהודים שולטים בעולם, הפרוטוקולים של זיכרון ציון זה אמת. בואו לא נשכח שטורקיה עדיין לא פרשה מנאטו, ואין לה שום כוונה לפרוש מנאטו. היא מאיימת גם על נאטו לגבי המסתננים, אבל את זה אנחנו... עדיין יש אינטרסים משותפים, ועדיין ארדואן הוא... שוב, מאוד פרגמטי, עדיין. וחשדהו וחשדהו, תודה רבה לך. כל טוב, תודה רבה לך. תודה רבה לך, יורם שפטל, שהיית לך. תודה לך. ועכשיו, אנחנו עוברים לתוכנית שעושה לכם בדיקת עובדות כל ערב. אראל סגל ובועז גולן, השידור שלכם, אני לא רואה אתכם, כי אין לי אייפד. אבל אני מאחל לכם הצלחה בשידור. אלן, כן, אתם רוצים לשאול אותי איזו שאלה?